איך מסבירים לילד שעם ישראל מיוחד מכל עמים? תשובה א', אין צורך להסביר. הוא יודע את זה מעצמו. בתפיסה טבעית, פנימית, נשמתית, הוא יודע. הוא יודע את זה בתום. בלי צורך בהסברים. מאמר של הרב קוק. תום ומדע. במאמר הראייה. מאמר של הרב קוק. חובת תלמוד תורה. אצל הילד זה טבעי. זה תום הילדות. כמובן, אפשר לקלקל. כל דבר אפשר לקלקל. אבל אם לא מקלקלים, זה נמצא. יתר על כן. כשאדם גדל, זה לא במקום הילדות. זה עוד קומה על יסוד הילדות. מפי עוללים ויונקים יסד העוז. העוז של הבגרות הוא בנוי על העוללים ויונקים. זה לא או זה או זה. אלטרנטיבי, זה זה עם זה, קומולטיבי. וגם הבגרות, זה בנוי על התום של הילדות. גם באיגרת החינוך בספר התניא, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסכים לאסור ממנו, חנוך לנער על פי דרכו, אני מבין. אמר למה כי יסכים לאסור ממנו? לא, לא. כל מה שלימדת לילד, אתה צריך להמשיך ללמוד גם כשאתה גדל. שרה אמנו, בת קוף כבת קף, בת קף כבת זין. גם כשהייתה בת קוף, היא הייתה עדיין בת זין ובת קף. חקירה. האם שם, במערי אריה, האם הילדות, היא בשביל הבגרות, או הבגרות בשביל הילדות? הילדות בשביל הבגרות. כי אי אפשר להיוולד בגיל, לא יודע, 20. אפשר להיוולד לאט לאט, לגדול. כן, הילדות היא בשביל הבגרות. או אולי לא. הבגרות בשביל הילדות. העיקר זה הילדות. אבל הילד הקטן, הוא צריך לאכול, הוא צריך בגדים, אז בשביל זה יש בגרות. אומר הרב קוק, השני. הבגרות היא בשביל הילד. מה זאת אומרת אי אפשר להיוולד בן 20? אברהם הראשון נולד בן 20. היד השם תקצר. אלא הוא רוצה שתהיה ילדות. תום הילדות. אברהם אבינו, אין היה, קובע מקום לתפילתו, מתלמידו של אברהם אבינו, תלמידה בן אברהנו, אברהם אבינו מידת התום. לך לפניי ויהיה תמים. עקדת יצחק זה שיא התום. בלי תום אי אפשר להסכים דבר כזה. אבל התום של הילדות, האמונה התמימה של הילדות, לאט לאט מוסיפים, מעמיקים. איך? חשבו על זה. בין חמש למקרא. המקרא הוא מלא אמונה, הוא מלא שכל טהור, מלא רגש טהור, הוא מלא בירור שעם ישראל מיוחד מכל העמים. הוא לומד על אברהם אבינו, הוא לומד יצחק יעקב, שר הפקר, סיעת מצרים וכו'. הוא רואה שעם ישראל מיוחד. לא רק מיוחד, אלא מיוחד כלפי מעלה. לאלה, לאלה, לאלה. טוב.
האם יש בטרקטור בו, האם יש בטרקטור בו משום קדושה, משום שהוא משמש למצוות יישוב הארץ, כמו שלפי דבר הרב צבידה יש במדי צהל קדושה. קדושת הטרקטור, קדושת מדי צהל. טרקטור. מדי צהל, אין להם קדושה של תשמישי קדושה. תשמישי קדושה זה רק איפה שכתוב, כתובים דברי תורה. ספר תורה, מזוזה, פרשיות תפילין, אפילו התפילין עצמם, כי כתוב בהם שדאי בראשי תיבות וכו'. אבל תשתלית, זה לא תשמישי קדושה. זה תשמישי מצווה. עושים עם זה מצווה. תלית, תשמישי מצווה. אבל נגיד נר חנוכה, זה לא בדיוק תשמישי מצווה. תשמישי קדושה, או תשמישי קדושה, תשמישי מצווה, סכך סוכה. אבל דופן סוכה, זה לא תשמישי מצווה. אבל אם אין לך דפנות, זה לא מועיל שיש לך גג. זה נכון. אבל המצווה לא נעשית על ידי הדפנות. אותו דבר, המצווה לא נעשית על ידי המדים. אתה לא לוקח מדים ומרביץ לאויב, לא יודע מה. אותו דבר. המצווה לא נעשית על ידי הטרקטור. המצווה היא בזה שאתה מיישב את הארץ. הטרקטור עוזר לך. גם החנוכיה. תשמישי קדושה, גניזה. תשמישי מצווה, גניזה ויש מקילים. אי אפשר לשים בגניזה כל הסכך של הסוכה. אבל טרקטור או מדים, זה פחות מתשמישי מצווה. זה נצרך למצווה, אבל לא עושים ממש איתם את המצווה. יוצא שמותר לזרוק טרקטור לפח, ולא חייבים לשים בגניזה, וגם בגדי צד. גם כיפה, זה לא תשמישי קדושה, ודאי שלא, וגם לא תשמישי מצווה. כי אתה לא מקיים מצווה עם הכיפה. אתה מקיים מצווה בזה שאתה צנוע. הכיפה עוזרת לך. לכן אפשר לזרוק כיפה לפח. אמנם יש אדם, אם נופלת לו הכיפה, מרים, נותן נשיקה, טוב מאוד. אבל יש יותר טוב שהכיפה לא תיפול לו בכלל. לא יצטרך לתת נשיקה. ולכן, לומר שיש במדי צהל קדושה, זה מליצה, זה לא בדיוק תשמישי מצווה. גם הטרקטור הוא לא תשמישי מצווה. אבל אפשר לנשק את מדי צהל, אפשר לנשק את הכיפה, אפשר לנשק את הטרקטור, אפשר לנשק שם את יונתן שיש לו בגדי צבא. לא אותו, רק הבגדים. טוב. מה עם הנשק? מה עם? נשק, זה כן תשמישי מצווה. אם הנשק הוא תשמישי מצווה. עכשיו לנשק את הנשק. לנשק את הנשק, נכון. זה לא תשמישי מצווה? לא, כי אין מצווה, אין מצווה לראות. יש מצווה לחסל את האויב. ואם יש שיטה אחרת לחסל את האויב, למשל לזרים מים ב... מנהרות שלהם, זה טוב. והמים הם לא תשמישי מצווה.
אפשר לנשק אותה במים, זה בסדר. הרמב״ם כותב ב-13 עיקרים על משה רבינו, לא פגמו שום חיסרון. אבל משה חטא? לא. שם מדובר על מידות. יש להבדיל בין מידות ובין מעשים. אדם יכול להיות עם מידה רעה שהוא אכזרי, אבל פעם הוא עושה, נותן צדקה, יפה מאוד, ישר כוח גדול, מעולה. או יכול להיות אדם מלא חסד, ופעם הוא יתחזר, חמור מאוד, הוא יקבל עונש. אבל זה לא בגלל מעשה חד פעמי שהוא חדל להיות בעל חסד, אלא זה מעשה חד פעמי. זה נקרא, גם הרמב״ם בעצמו אומר, בשמונה פרקים פרק ד', שמשה רבינו טעה, אותו רמב״ם, הוא טעה וחטא, היכה את הסלע. אבל זה חד פעמי, מידה זה מעשה שהולך, הוא נמשך. אז בפרק ז' של שמונה פרקים, כדי להיות נביא צריך מעלות עליונות נשגבות. אבל גם נביא יכול להיות לו חיסרון מסוים. הקיצור, משה רבינו לא היה בו חיסרון, הוא נכשל, אין אדם צדיק בארץ אשר עשה טוב ולא חטא. הוא עשה תשובה, עשה תשובה, החטא נמחק. מי שאומר שהחטא לא נמחק, רמב״ם שונה פרק, רמב״ם ילכות תשובה, זה חמור מאוד. אתה אומר לבעל תשובה, החטא לא נמחק, עונה הדברים. זוכור מעשיך הראשונים. האם אפשר לדלג על קטעים קשים בלימוד? לחזור אליהם מאוחר יותר, על מנת להקיף יותר. אפשר. קשה, ימשיך. ינסה, ישבור את הראש, לא הבין עד תום, ימשיך. אחר כך יחזור, אחורה. אין בעיה. לא מבינים תמיד הכל בפעם הראשונה. יתאמץ וזה. נשאר עם דברים לא ברורים, הוא יכול להמשיך. אין אדם לומד תורה, אלא במה שליבו חפץ. לא קיצוניות להיות עצלן ולדלג כל דבר קשה, כמו הבדיחה על אחד, שהיה תוספות קשה, היה גוזר ושם בגניזה. אמרו לו, מה עם התוספות בצד השני? אמר, אוי לרשע ואוי לשכנו. אז צריך להתאמץ, אבל אם לא, תמשיך. דברי תורה, עניים במקום אחד, עשירים במקום אחר. אני לא מבין מהר"ל, לא יודע מה הוא רוצה מהחיים שלי. טוב, מתקדם, מתקדם, אחר כך למפרע אני מבין את הדברים. כן. לא עדיף לשאול, לשאול רב או משהו כזה. ודאי, עדיף לשאול רב, אבל... נשאול בחדר חסר, יהיה חסר לו שהוא משהו, ידע כאילו שעושה בו לדעת. נכון. צריך לשבור את הראש. לא מצליחים, מסתכלים בגמרות שוטנשטיין. לא מצליחים, אפשר גם לשאול רב. אבל אין רב, הוא לבד במדבר. הוא הרב עסוק. או גם אחרי שהרב הסביר לו, זה ערפל קרב. יש מושגים, אגב, במערל, מופשטים, שלא צריך להתרגל לדברים האלה.
כן. כן, אפשר לעשות סיום מסכת, גם אם יש דברים שהוא לא הבין טוב. כמו שכתוב בגמרא, לעולם ילמד אדם אף על פי ששוכח, ילמד אדם אף על פי שאינו מבין. צריך להשתדל, אבל באמת מי מבין? משה רבינו מבין. פחות משה רבינו, ומילא לא מבינים את הכל. לימוד קשה. מח 70. יש ישיבות לומדים ממחשבים. האם יש בעיה עקרונית בלמידה דרך מחשב? אם אין בעיה, מדוע אנו לא לומדים דרך מחשבים? הרי זה יותר נוח. זה יותר נוח. זה הבעיה. אז קודם הייתה שאלה, קשה, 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 טוב, תמשיך. אבל למה לעשות נוח? אדרבה, המעלה של תורה. צריך לשבור את הראש. ולא הכל בקלות. זה קטסטרופה, המחשב הזה. הרמה האינטליגנטית בכל המקצועות בעולם יורדת משנה לשנה. כי אדם עצלן, חפש הכל במחשב. רמת הלימודים יורדת בכל האוניברסיטאות, רמת הבחינות יורדת בכל האוניברסיטאות. בגלל שאנשים נעשו בטלנים עצלנים. לא, צריך להתאמץ עד גבול היכולת. לא מצליחים, בסדר, שואל את הרב, מסתכל, אבל לא התחילה. ואחד מהראשונים כתוב שבישיבות היו עשירים עם שולחן עגול מסתובב מסביב לציר. פה גמרא, פה רמב״ם, פה שולחן ערוך. לא צריך להרים ולשים. אסור. מה, אתה לא יכול להתאמץ עד כדי כך? אתה עצלן. המעלה של תורה. זה החשוב. לא אם הוא מספיק הרבה מסיק מהמעלה. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. רש"י. אם בחוקותיי תלכו, יכול זה קיום המצוות? לא. כשהוא אומר ואת מצוותיי תשמרו, את חוקותיי תלכו ומצוותיי תשמרו. הרי קיום מצוות אמור. אז מה הכוונה? תלכו. מה אני מקיים אם בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. שובר את הראש. ואת מצוותיי תשמרו? היו עמלים בתורה על מנת לשמור ולקיים, כמו שנאמר, ולמדתם אותם ושברתם לעשותם. יש עמלה של תורה כדי ללמוד. יש עמל נוסף כדי שידע מה מותר, מה אסור. ואז מה יהיה? אם תהיו המילים בתורה ונתתי גשמכם ואיתם ונתן ארץ יבולה ועץ השדה יתפריו פריו וסגלה עמדה ישת בציר ובציר יזיק את זערה ואכלתם לחמכם לשובע ושבתם לבית ארבחצכם ונתתי שלום בארץ ושכבתם בין מחריב ושבתי חיה רע מן הארץ וחרב לא תעבור בארצכם ורדפתם את אויביכם ונפלתם חרב ורדפים חמישה כל זה על ידי עמלה של תורה. רשימה ארוכה. רש"י מסכם. איפה הרש"י הזה? כתוב קטן. למה כתוב קטן? עמלה של תורה. ותהיה לי מכם בגן עדן,
כל זה על ידי המעלה של תורה. כך כתוב, מתהלכתי בתוככם, ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות האלה, רש"י, להיות המילים בתורה. איך אני מקיים את שלום מתוכה? ואם מחוקות הייתי מסו, ואת משפט הייתי גם נפשכם, לבלתי עשות את כל מצוותיי, לפריכם את בריתי, אף אני אעשה לכם. אז לכאורה, אז מה הכוונה כל הדברים האלה? לא תעשו. רש"י, משלא תלמדו, לא תעשו. הרי שתי עבירות. ואם בחוקות הייתי מסו, מואס באחרים העושים. שלוש עבירות. משפטי תיגל נפשכם, שונא חכמים, לבלתי עשות, מונה אחרים יעשות, ואת כל מצוותי, כופר שלא ציוויתים, ואפריכם בריתי, כופר בעיקר. הרי שבע עבירות. הראשונה גוררת השנייה, וכן עד השביעית, ואלו הם. לא למד, למד, לא עשה, מואס באחרים, העושים, שונא את החכמים, מונע את האחרים, כופר במצוות, כופר בעיקר. כל זה אם אין עמלה של תורה. עולם המדע משתכלל ו... זה שאלה אחרת, תראה. אתה שואל איך עולם התורה יכול להשתכלל. בדקתי. משה רבינו חומש. אחר כך נביאים שכללו. נביאים. כתובים. משנה. גמרא. ראשונים. אחרונים. אחרוני אחרונים. מפוצץ ספרים כל הקירות. אז אתה רואה. משתחלל. כמובן. הישן החדש מתוך הישן. כן. לא, לא. עם הסולחן המסתובב. זה כדי להרגיל, לחנך, לא להיות עצלן. אנשים נעשים יותר ויותר עצלנים בעולם. זה בכל העולם, המערבי ואצלנו, כי רגילים והכל וזה, כן. אתה אומר, אנחנו עושים, אתה אומר, אנחנו עושים עבודה קלה, שכל הראשונים מודפסים באותו ספר. למשל, כן. זה לא פותר. אתה לומד גמרא. אל תקרא רש"י. תשבור את הראש. אחר כך תקרא רש"י. רש"י אומר אותו דבר, לא אומר אותו דבר. למה לא הבנתי רש"י? אחר כך תוספות. מה היא מגיד תוספות? אוי, לא חשבתי על זה. מה לתרץ? כלומר, אדם צריך לשבור את הראש עד הגבול האפשרי. אחר כך עוד ועוד. תמיד אני מספר על הגננת. אמרה, איך מספרים סיפור תורה בגן? אמרתי בעיון. אמרה, מה זה בעיון? עד גבול היכולת השכלית של הילדים. היא אמרה, נכון. ילד שאל אותי, למה עקדת יצחק אברהם אבינו לא התווכח? וסדום התווכח. יצחק הוא יותר מסדום. הוא מענית לו, כשתהיה גדול תבין. לא. אם הוא שואל, מגיע לו תשובות. אבל לא ידעתי את התשובה. אז זה פתרון פשוט. ילדים
שאלתם שאלה טובה, אני מעוניינת לדעת מה אתם חושבים. כל אחד יגיד דעתו, נקווה שמתוך כולם אחד יגיד תשובה נכונה. ואם אף אחד לא תשובה נכונה, תגידי ילדים, שאלה טובה, אני רוצה שתחשבו עד מחר ותשאלו בבית, ובינתיים תשאלי את התשובה. בסדר, אני שואלת אותך. או, אני אוהב שאלות כאלה, אני רוצה שתחשבי עד מחר. וכן, עד גבול היכולת. מי שהמציא את גני הילדים, גרמני, שרובל, בעברית שרבל, גרמנית שרובל, הוא המציא את גני הילדים, הוא אמר, גן ילדים זה כדי לקרב את הילדים אל האלוהים. לא רע בשביל גרמני. ואיך אתה עושה את זה? על ידי משחקים אתגריים קשים, מסובכים. זה מפתח אצלו את החשיבה, את החשיבה המופשטת להגיע לריבונו שלנו. אחר כך שינו את אופיים של הגנים, עשו מזה שמרטפות והכנה לכיתה א', הורים עניים וכו'. אבל זה מה שהוא אמר. אז גם ילד קטן שישבור את הראש, משחקים מסובכים. נאמר דיבר מחשיבים. מחשיבים. לשבור את הראש, אחר כך לא מוצאים. אפשר להסתכל. במחשב. זה צרה גדולה במערב. שאדם נעשה יותר ויותר עצלן. זה אסון. אנחנו לא עצלנים, שוברים את הראש, יש לנו זמן וכו'. טוב, עד כאן היום כאב ראש.